כשאתם עוד קראתם את זה על הודו באטלסים, אני כבר הייתי שם, באלסקה הייתי בשנת 72, בהודו ב-74. ועשיתי פרויקטים מקיפי עולם, וזכיתי לתעודה כבר בגיל 29, הייתי סטאר בינלאומי. היום אני בקושי יודעים מי אני, אבל אין לי בעיה עם זה. תהליך ההתערות שלו בניו יורק היה גם מוצלח, גם מהיר, גם בשל. הוא היה בגלריה יוצאת מן הכלל בניו יורק, שבאמת גם בעל הגלריה מבין את ענייני אומנות. כשאתה מקבל פתיחה בינלאומית, זה לא קורה הרבה. אני חושב שיש לך איזו פתיחה כזאת, אתה צריך לטפח אותה. הוא פשוט עזב את הגלריה, בלי יותר מדי הרבה הסברים. וגם בדיעבד, אין לזה כל הסבר הגיוני שאמן, שמגיע להכי טוב מה שיש לעולם האמנות להציע, והוא פשוט עוזב את זה. מה זה זהות הפוכה? נושא הסרט. זה התסריט שהיא כתבה לה, אני לא מעמיק. מדהים. הזהות ההפוכה של פנחס כהן גן? הזהות הברורה של פנחס כהן גן. ברורה? בדיוק. לא ההפוכה, בשבילך זה הפוך. אצלי זה ברור. אם קרה משהו, אם קרה לי איזה טקל באישיות, אני יודע גם למה. זהו. הסרט מתאר את חיפוש הזהות של פנחס כהן גן, אומן ישראלי ממוצא מרוקאי והשכלה מערבית ענפה, שבחר לחיות בארץ כי כאן הוא פליט רק פעם אחת ולא פעמיים. טוב, אני אומר שזה לא ביג דיל, ממוצא ביג דיל, אז מה ממוצע טורקי, מה זה משנה, מה אכפת לי? השכלה מערבית ענפה, זאת אומרת מה, יש מסעקלה אחרת? אין השכלה מזרחית ענפה, אין דבר כזה. תולדות התרבות זה תולדות התרבות האנושית. זה לא משנה, היא מורכבת מהמזרח וגם המערב. זה לא, כשאתה אומר מזרח מערב, זה לא, זה טעות. אנחנו נוסעים לקיבוץ נירים, זה נמצא בדרום מדינת ישראל, באזור רצועת עזה, לעשות את המיצב שלי. רצועת עזה זה אחד המקומות הטראומטיים של החיים שלי. שירתי שם בשירות מילואים בשנות ה-70, ועברתי איזשהו זעזוע נפשי בזמן שירות מילואים, וזה מעציב אותי שאחרי 30 וכמה שנים כלום לא השתנה. רק נהיה יותר קיצוני הכל. האמת, לא רציתי לנסוע לשם, אני עכשיו פוחד. גם לגרמניה אני לא נוסע ככה, פורגטת. להיזכר כל הזמן בתנאי השואה, בתנאים שם, לא תודה. שזה ייגמר כבר. אני על הפנים. דוב גלר שהיה חבר שלי בתקופת בצלם, הוא אומן עצמאי שחי בקיבוץ למעלה מ-30 ויותר שנים, והוא הזמין אותי לבוא להציג. פנחס כהן גן, אחרי 30 שנה. מה אתה אומר? איזה פלא, איזה פלא. אלא, זהו.
הנה, הנה גלריה. שום דבר לא השתנה, שום דבר. אותם הפרות, אותו רפת, אותו דבר. משהו. פעם הייתה פה תערוכת ענק, תראה מה אנחנו רואים פה. בוא הצגתי. כן, בדיוק פה. תעזוב אותי. עוד יש פה כמה כאלה ברזלים. זה רק כל כך קטן, זה ריח מדהים. תגיד לי, אין פה מחלות האלה שיש באירופה? או, זה נכון. BSK. זהו. הנה, פה תלו את ההדפסים. והפרות עמדו מתחת להדפס, ואנשים עברו פה. ההתייחסות הייתה גלריה אמיתית, ואז הגיעו לכאן. עלו מכל העולם. זאת אומרת, את הטלוויזיה, את ה... היה? זה מדובר על שנת 72, אתם יודעים מה היה פה? זה היה פה שממה מוחלטת. פנחס חזר מאנגליה עם תחריטים. עכשיו הוא גם רצה להציג אותם בחיפה. הוא חיפה. לא בחיפה, רציתי להציג אותם בגלריה, לא משנה. בגלריה, בסדר. בא לגלריה אחרי שראה את עבודות, וכמעט הלך והייתה תערוכה. היא אוהבת את זה. נו בסדר, אבל זה האמת, כי זה באמת, בשביל זה הגענו לרפת. אז הוא שאל אותו, מאיזה מוצא אתה? וזה... הדליק לאור אדום. הדליק לפנחס... את השור. מה זה? שור, אדום מול העיניים. ישר. אז השאלה שנשאלת, למה אחרי 30 שנה אני בא לפה? האם בני האדם נשארו אותם פרות? לא קרה כלום מאז. זה קצת בושה אם זה ככה. אתה מוזמן להציג שוב. פה? אה? למה? לא, אין טעם. כן? אני אגיד לך למה. נו. אני לא חוזר על אותם פרויקטים פעמיים. כן. וזהו, אני מחדש, אני לא מוכן. גם זהו, זה איבד את הקטע שלו, לעשות עוד פעם אותם דברים. אם יש משהו אחר שמתאים, אולי אני מוכן לשמוע, אבל ככה אני... אני אגיד לך. יש לנו חלל בובה. זה החלל. חום פה אימים, בוא. זהו. לנקות את זה. לנקות את זה. אם אתה רוצה, אפשר לנסות לשים פה את הטלסקופ ולראות אולי המרחק מוצא חן בעיניי, כן, הגודל פה. מה, הבאת הטלסקופ? קח את זה קצת, קצת ימינה, טוב? אני עוד לא יודע, פנחס. מה? מה היציקה הזאת? הבונקר של היטלר. מה, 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 מה? הבונקר של היטלר. זה הבונקר של היטלר. לא רואים פה כלום, אני לא מבין מה הולך. אבל מחסים אותו עכשיו. אז אני הולך לעשות הפתעה לעם הגרמני, אני הולך להביא את הבונקר הזה ושוטל אותו שם. אתה מבין? כן. רגע, רגע. אנחנו... רגע, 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 אין טעם לעשות את זה פה. מה, אתה חושב שאני ראיתי הרבה פעמים את הבונקר של היטלר? תצביע, איפה היה החדר של לב אברהם? הנה, פה. זה החדר של היטלר. האובייקט הזה הוא יצוג בברונזה, עשיתי אותו בתל אביב. זה אובייקט שמציין את ההיסטוריה של העם היהודי. אני מצטער שאף מוזיאון בישראל לא רצה אותו. הם פחדו לקבל אובייקט שמזכיר להם מי הם באמת. יש גאו, נצחות, ואני יודע, אלה דברים ש... זה חלל מאוד יפה, אבל זה לא מתאים למה ש... המצב הפיזי פה הוא בלתי אפשרי, זה אי אפשר פה להציג, כן? זה מאוד מתונף. אין לי כוח כבר, תראה איזה חום פה. מבנה ארכיטקטוני, 7 קילו, טלסקופ ו3 קטלוגים. אנחנו תחתום. סודר, יופי. תודה רבה. נסיעה טובה, זה עוד נוסע רחוק רחוק, כן? ביי. שלום, שלום, ביי. הפרויקט שלי של הארכיטקטורה של הרוע התקבל לתערוכה בינלאומית בסין וזו נסיעה של 14 שעות, 15 שעות ואני, מבחינת האומנות זה לא סיבה מספיק טובה לנסוע ומבחינת תיאור אני לא במצב רוח לתיירות עכשיו. זה רק מזכיר לי את האווירה שהייתי בה בשנות ה-70 שעשיתי את הפרויקטים הגדולים ב... בעולם, ואז הייתי ממש ב... אולי ב... בהרגשה שאני עושה את הדברים הכי חשובים באמנות הישראלית.
אני שייף לתנועה הקונספטואלית שצמחה בישראל בשנות ה-70, ובאותה תקופה נסעתי ברחבי העולם. אני קראתי לאקטים האומנותיים האלה פעילויות, וזהו. ליומיים. שואלה, נאמה. וויסקי, שואלה. מה? אני כבר לא שותה, תודה. איזה שקרן. פנחס, מה יהיה? אתה רק הולך למדרדר, מה זה המחסן הזה? חשבתי שהסטודיו הקודם היה הכי גרוע. למה? היה לי 100 מטר, עכשיו פה יש לי 40 מטר. 100 מטר, אבל הצלחת להפוך אותו לצפוף בתוך שניות. לא יעזור, אני חולמת על יום אחד שבו יהיה לך סלון עם שתי קורסאות, שאפשר יהיה לשבת אצלך, לבקר אותך. בוא, את רוצה לשתות? אז בקיצור, פנחס, עכשיו שאתה מוכן לשתות איתי. היי, טוב. בניגוד לעצת הרופא. שברת אותי, כן. 100%. טוב. עכשיו, איפה אנחנו עומדים? אז ככה, אני רוצה לדבר איתך על התערוכות שאני הולכת לעשות, על כמה נושאים. קודם כל, כי אני תמיד חושבת עליך, ובכל תערוכה אני תמיד מציעה לך, וחשבתי ששוב אתה מתאים לי לתערוכה הזאת. את צריכה להיות יותר מעודכנת עליי כדי לפנות אליי. אז אני חושב שחסר לך... אני מאוד מעודכנת עליך. לא. נושא האחרון שלך, זה לא ממש ושוב אחרון. ושוב, וכל, למרות שכל תערוכה זה מבטיח, זה פעם אחרונה, של ברלין, זה ברלין וגרמניה והיטלר והיטלר והיטלר. הופה! זה הרעך השלישי! לא ידעתי מי אני, עד שאמרו לי מי אני. זאת אומרת, זו הבעיה פה. זאת לא הייתה בעיה. הייתי הקורבן של הקורבן, רק שהבנתי את זה רק בגיל מאוחר. ומה זה הקורבן של הקורבן? היהודים שהקימו את המדינה היו קורבנות, נכון? של השואה באירופה, ואנחנו היינו קורבנות שלהם. אז בקיצור, פנחס, כל האובססיה הזאת שלך של השנים האחרונות עם גרמניה והגרמנים, על הרייך, על גרמניה, על השואה, ואתה מרוקאי, מה אתה מתעסק בשואה? אני גם חושב שאסור לי להתעסק בשואה. אני מקבל את הביקורת ב-100%, זה הכל עניין שלך. אבל לא, תשארי... בגלל, לא בגלל שאתה לא ניצול שואה ולא בגלל שאתה לא ממשפחה זמנית. עכשיו זמנית. תגידי לי. ברור שלא. את לא הבנת מה אמרתי? זה הרי טיפשות מה ש... לא, שלאף אחד אסור להתעסק בזה. בדיוק. אם ליהודי אסור להתעסק, אז מה, אז לנוצרי או לחוקר באוניברסיטת הרווארד מותר? זאת אומרת שאם יש רוע, הוא שייך לעם רק של הרוע? אם יש רוע עכשיו אצל סדאם חוסיין, רק עיראקי ידבר עליו? תגידי לי, איזה היגיון של, של צנון יש פה? אבל רגע, פנחס, על מה אתה עובד היום? את האמת, יד על הלב. אני לא רוצה לפתוח את ה... מי חושדת בך שאתה ממשיך לעבוד על גרמניה? לא, אני עבדתי על גרמניה, אני עבדתי מיידי, הרי אני עובד על כמה דברים... הנה, אני רואה פה. כן, אבל אני עובד על כמה דברים בבת אחת. אז נשבעת לי לפני שנתיים שאתה לא נוגע יותר בגרמניה, מה אני רואה? ברלין, ברלין. כי פה נוסעים לגרמניה, אני צריך לעבוד. זה סדרה שנקראת האסתטיקה של הרוע, הארכיטקטורה של הרוע. זה דן באדם הכי רע בהיסטוריה, וזה אדולף היטלר.
העבודות האלו נוצרו במשך השנתיים האחרונות, והם התגבשו לתערוכה עכשיו, זאת אומרת, במהלך השנה הזו. הצעתי אותם למוזיאונים, אף אחד לא רצה, זה היו תמונות קשות מדי. אם אתה אומר את השם הזה, אתה עלול חס וחלילה ששמך ידבק בו גם. יש בזה משהו טמא, ובזה יש פחד, ולפי דעתי גם הפחד שהיהודים לא טיפלו בנושא הזה הרבה שנים. זו עבודה מספר אחת. לחלק מהעבודות, הסדרה היא בת 22 תמונות. יש פה קורלציה בין הדמות שלו ובין אובייקטים מתוצרת גרמניה. ברקע הדמות של הצורר הקטן. גרמניה בחיי יומיום, ביסקוויטים, נעליים. פשוט מצהיר במיין קאמפ, זה הטריגר של התערוכה. הוא טוען שהיהודים אין להם שום כישרון בכלום, לא במוזיקה, לא באדריכלות, לא בציור, לא בכלום. והאמת, הוא אפס גדול. הוא ניסה להתקבל לאקדמיה 1907, הוא לא הצליח לרשום, ורואים את הרשומים שלו שזה ממש אפס מוחלט. אז הוא עוד טוען לאפסות של יהודים? אני רוצה להזכיר שתערוכה הזו, שנקראת הארכיטקטורה של הרוע ברייך השלישי, אחת הביקורות באינטרנט הייתה שמה כהן גם רוצה, הוא רוצה לעשות כמה... רווחים קלים? כן, רווחים על השואה, מה הוא רוצה? אז אחד מגיב לו, לא, מה פתאום, זה טוב, זה לא טוב, זה... מפה לשם אני קלטתי את הרמז, אני נעלפתי, אמרתי לכו קיבינימט כולכם, עם התערוכה שלכם, ועם הנאצים שלכם, ועם ההיטלר שלכם, לי יש מספיק מהעבודה שלי. למה כשאתה נוגע בשואה, מעבר לטמטום החברתי מסביב לרכילויות? אני פנחס כהן גן, האחד והיחיד, שבגיל 3 כבר יד אלוהים נגעה בו והוא התחיל לצייר. זהו, תקפצו לי. שהוא לא קיים והם הכחידו אותו. מה לא קיים? האתר של הבונקר של היטלר בברלין, כן. זה הביא לי רעיון שאני אביא את הבונקר הקטן שלי ואשים אותו שם. ואשאיר אותו שם, הבעיה שיסלקו אותו. זה יהיה שם ככה. זה עשו משעבה. כשהכנתי אותו ליציקה, הוא התפוצץ. זה כנראה היה צריך לקרות. האפשרות שזה יהיה בצורה כזו, זה מול זה. הדמות קודם כל מייצגת את האדם האוניברסלי, זאת אומרת, הדמות האנושית, העולמית, דמות האדם, בקיצור. הדמות הזו, על הדיקט, מבטא אותי יותר מאשר את עצמי. כי בכל אופן, כשאני מדבר או אני חי, אולי אני יותר מתרגז, או יותר כועס, כן, שאני... אבוא לשם, אני אהיה כועס, אני... בעיקר למה באתי ואיך דרק כזה הביא אותי לשם. זו הרגשה הכללית שלי, וזה פשוט, זה לא מתאים להיגיון שלי. זה פשוט, יש פה סתירה גדולה בין המסר הביקורתי שלי ובין האקטים שלי. הסתירה הזו צריכה להיפסק. הסתירה הזו צריכה להיפסק ונפסקת ברגע זה.